חוויה קשה מאוד. תכף יספר פה מה הוא ראה ואיזה מסרים יש. מה שקשה להבין פה זה שהוא בסך הכל בן 15, ושנשמה יוצאת מהגוף היא יכולה לקבל כמויות אדירות של אינפורמציה בדקות. זאת אומרת, מה שלאדם פה בעולם הזה לוקח שנים ללמוד, שם בעולם ההוא אפשר לדעת ולהבין לבד תוך דקות הכל. אז יש לו הרבה מה לספר, קשה לו לספר את זה, אין לו גם את המילים המתאימות לתאר את מה שהוא חווה, כי זה לא דברים ששייכים בעולם הזה בכלל. ביום שני, ט"ו בתשרי, השבוע, רק חג ראשון של סוכות, ואז מה שקרה מפה אנחנו ניתן לו להמשיך מה קרה, כי זה הוא הרגיש שהוא יוצא מתוך הגוף, הוא יוצא מתוך האף. כן, מה שקרה לי שככה, קודם כל הייתי מאוד מאוד חולה באותו יום, כולי רעדתי וכאב לי מאוד, פשוט הרגשתי שכאילו פתאום אני יוצא כאילו מהגוף שלי, ואז אני רואה את עצמי על המיטה ואני פשוט 2 מטר מעל המיטה שלי, ואז מה שקרה, פשוט אני מתחיל כאילו לרחף, כאילו יאנו, אני עולה באוויר בלי מעלית, כאילו אני פשוט עולה למעלה ואני יוצא מהחדר ואני עולה עוד ועוד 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 ועוד, ואז אני ממשיך ואני גם רואה את כדור הארץ מבחוץ וממשיך לעלות ולעלות. זוכר, כן, מי שלא, לא, מי שעושה תורה ולומד ועושה מצוות וזה, אז הוא יוצא. זאת אומרת, זה לא המקום, זה הבן אדם, זה המעשים שלו. כן, והקדוש ברוך הוא יבוא והוא ימקום בכל הגויים. והבנתי גם שיש פסוק, גם קראת את הפסוק הזה שאומר לנקמות השם לנקמות הופיע, אני מנסה סופרי את הארץ שגמור לדיון. אז הבנתי שהפסוק הזה גם זה על זה, והכל הבנתי למעלה, שתבינו, הכל הבנתי את זה למעלה. טוב, עכשיו, רק נשאר של הגויים, אבל מה שיותר מעניין זה אנחנו. השם נוקם בגויים, אתה יודע באיזה דרך? מה שיקרה פשוט בכמה דקות זה יקרה, פשוט יעבור את הכל, פשוט אתה רואה, ראיתי את זה מלמעלה, ראיתי פשוט כל הבניינים, כל המקומות שטיפלו, התמוטטו, כל מדרגה, כל חומה, הכל פשוט ייפול, התמוטט, פשוט הכל התמוטט, פתאום. נתן, אני רוצה להקריא לך וגם לציבור נבואה מיחזקאל ל"ח, אתה אומר נופלים מרים, והזכרת גם עכשיו מדרגה? כן, מדרגה. מה זה מדרגה? מדרגות, כל מדרגות, בניינים, הכל. אבל היה גם מקומות מסוימים, רק אם יש מקומות של למשל צדיקים, אז לא יקרה הדבר הזה, לא יפלו המדרגות והחלות. זה יהיה רק בישראל או בכל העולם? זה יהיה בכל העולם. בכל העולם. אז הנביא אומר, ורעשו מפני דגי הים ועוף השמיים וחיית השדה, וכל הרמס הרומס על אדמה, וכל האדם אשר על פני אדמה, ונהרסו הערים, ונפלו המדרגות, וכל חומה לארץ תיפול. נהרסו הערים. ונפלו המדרגות וכל חומה לארץ תיפול. ואחרי זה, אחרי המלחמה הזאת, ימותו הרבה מאוד אנשים, אני לא יודע בדיוק להגיד לכם את המספר, מי לא ימות מהגויים, מי יזכה להישאר, שאמרו שם לעשות בני נוח. והיהודים, מה שאמרתי לכם, ששמרו את התורה, המצוות, זה. ואחרי זה נתחיל הגאולה, אבל זה יהיה רק ההתחלה, מה שיקרה פשוט, כאילו... אז רגע, רגע, נתן, יש לנו גוג ומגוג שזה כבר התחיל. יש לנו גוג ומגוג שזה כבר התחיל. יש לנו את התבוסה, הם כובשים, מגיעים לירושלים, הר הזיתים נבקע. מי שנכנס להר הזיתים זה בעצם הגנה עליו. הגנה עליו, ואז השם מופיע. היערכות לרעידת אדמה. מי שמוכן יותר מוגן. ונבקע הר הזיתים מחציו מזרחה וימה, ומש חצי ההר צפונה וחציו נגבע. אנחנו הצלחנו כבר לבקע אטומים,
לבנות צחרים, לטוס לחלל. הצלחנו לנצח את איתני הטבע ולנצל חלק מהם לתועלת האדם. אנחנו יכולים היום לחזות התפרצויות געשיות. עדיין לא הצלחנו לחזות מבעוד מועד רעידות אדמה. ורעידת אדמה תתרחש עכשיו, בעוד דקה, בעוד שעה, בעוד יום, בעוד חודשיים, בעוד שלושה חודשים. אני רוצה לשאול אותך שאלות על המשיח. היית יכול לדעת מי זה המשיח? לא הייתי יכול לדעת, הייתי יכול לדעת מה תכונות שלו ומי הוא יכול לדעת. מה צריך לדעת לשאלות המשיח? ואתה יכול להגיד לנו אם הוא פה או שם? הוא פה, הוא חייב להיות פה. לא יכול להיות שהמשיח הוא מישהו שני. לא יכול להיות. לא יכול להיות. זה חייב להיות מישהו שפה, שאנשים מכירים אותו, אבל מתי שיהיה משיח כולם יהיו מופתעים. יש לך, זאת אומרת שהמשיח בזה שמתגלה, אז יהיה הפתעה, אפילו אומר, זה המשיח. כאילו, וואו, זה המשיח ככה. אתה אומר שהיית יכול לדעת גם כאילו מה הולך להיות בעולם. מה, שהיית שם, מה הבנת שהולך להיות? הבנתי, לפי מה שאני הבנתי שם, שאני בוודאות אני יודע את זה. כשהייתי למעלה, אז הבנתי מה הולך להיות בעולם. ולפי מה שהבנתי, כמו שמעתי לכם על המשיח והכל, הבנתי גם שהגאולה וההתגלות של המשיח זה ממש קרוב, כאילו זה עומד לקרות בזמנים הקרובים מאוד, כאילו זה אוטוטו, כאילו אוטוטו מגיע הגאולה, ממש. עכשיו תגיד לי, כשאתה שמה אין מושג של זמן, איך אתה יכול שמה להעריך מושגים של זמן? מה זה אוטוטו? זה 20 שנה, שנתיים, חודש, מה זה? אוטוטו זה ממש, כאילו בחודשים הקרובים. החודשים הקרובים. יש מצב נדמה, אבל אי אפשר להגיד. חודשים הקרובים, אוקיי. ועכשיו אתה יודע גם מה הוא הולך להיות? אני יודע שכל להיות, כן. ואתה יודע את זה משם? אני יודע את זה משם, רק משם. הכל על דעת משם. ומה אנחנו נמצאים עכשיו? מה אנחנו נמצאים עכשיו? בתקופה לא טובה בכלל. כאילו, בוא נגיד שהגאולה ממש ממש קרובה לפה. ומה יקרה בגאולה הזאת? הולך לקרות דברים ממש רעים, תלוי למי אבל. יש צד שאם כולם יחזרו בתשובה, זה לא יקרה. לא יקרה הדברים הרעים שבגאולה. הדברים הרעים. אבל הגאולה תבוא. הגאולה תבוא בכל מקרה. תבוא בכל מקרה. גם יעשו עבירות, גם יעשו מצוות. בכל מקרה. אבל אם יעשו עבירות, אז יעבור בדרך כלל. אם יעשו עבירות, זה יעבור בדרך יותר קשה. יותר קשה. ואם כולם חוזרים בתשובה, אז יעבור בקלות. אבל זה בא. אבל זה בא בטוח, לא משנה. עכשיו, לפי מה שאתה יודע שם, מה שראית שם, איך זה הולך להיות? זה הולך, לפי מה שאני הבנתי כרגע, המצב שלנו עכשיו זה בכלל לא טוב. כאילו, לא טוב. מה הולך להיות? הולך להיות משהו שנקרא מלחמה מאוד גדולה, וכולם, כל העולם הזה, יהיה מעורב במלחמה הזאת, לפי מה שאמרתי. כל העולם הזה פשוט יהיה מעורב במלחמה, כולם. כל הגויים, כל הערבים, כולם שתבואו נגד עם ישראל וילחמו במלחמה הזאת. אז מה התועלת אתה עומד לפני כמה אנשים ומשמיע עם דברים? מה אתה רוצה להכניס אותם בחרדה? אין לנו עניין בחרדה, אבל יש לנו עניין בהכנה. אדם ששומע את זה ורק אוי, אוי, מה אני אעשה? כוסס את הציפור, זה לא יועיל. אבל אם הוא מכין את עצמו כתוצאה מזה, והוא יודע איך להכין ומסביר עם התורה אומרת, מה לעשות כדי להינצל? מה לעשות? תכין את עצמך. תביא תורה. תביא מצוות ברצינות, אני מציל אותך. לא, אני שם סוף.